God. רק, אבל מגיע התיקון. זו כבר ריילי ווסט שיוצאת קדימה, נכנסת למרכז ריילי ווסט, מרימה את הראש, ובסוף למי הנסירה? לכיוונה של ג'ני. כדורים חוזרים, תראה איזה בעיטה מצוינת, לא היה חסר, באמת לא היה חסר. יש להבקיע פה שער מרעיב אפילו, איתו. צריך חלוצה? הנה מטיים ריילי ווסט, קרים כבר נמצאת בתוך הרחבה ותופסת את הפוזיציה, גם עוד היה ביטון קרים, איזה יופי של גול. כף שמאלי, תראה איזה הרמה, פשוט. תאהבה לעיניים, אין... הרי זכות לעומת 22, חצי בדיוק של כישרונות חדרה. עכשיו ג'יילי... ריילי ווסט, המגינה השמאלית, השחקנית ההתקפה טובה בליגה. היא דניאל אלנה, 11 על הגב. לא ראינו אותה. היא לא ראינו אותה בזכותה של ברי סובר. אמרנו, ברי, קנית התקפה של אמצע. הם ממקם אותה בצד, ואם מדברים על הצד, אז כמובן... גו, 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 גו! נאו, נאו, היי! בראבו הדובה, בראבו הדובה! ואנחנו רוצים להגיד שלום קודם כל לאייל לחמן, שנמצא איתי כאן ביציע. עד הסוף! עד הסוף! זהו, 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 הדובי היו! המגינה הזאת עושה עבודה גדולה, ריילי ווסט, היא לא שמאלית ברגל, היא מסרגת בצד שמאל בלי שהיא שמאלית ברגל. וזה פחות עובד, אבל הנה ווסט בעצמה בסוף לוקחת את הכדור, סיבוב ושמירה יפה. הולך לצד השני, לווסט. עושה ריילי ווסט. מכניסה יפה מאוד. אוי, ג'ני אמבלק. אבל עדיין לא רואים סיכום. סיבוב טוב של ווסט, יופי של כדור שהיא נותנת...